לכולנו, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אתן קולטות שאפשר לחזור למה לבשתי השבוע. לא גרסת הקורונה, גרסה כיפית, יפה ורגילה. אני יוצאת עכשיו לעשות סיבוב פה במתחם ליד הבית, לצלם לכם קצת מדידות מזרה לאינסטוש, שאני יודעת שמה זה התגעגעתן לזה, וכמובן שאני אראה לכם את הלוק שלי. אני לובשת באמת כאילו מכנסון הכי פשוט שיש, מכנסון ג'ינס של פול אנד בר שהוא מושלם, וטישרט לבנה פשוטה, ותראו כמה הבלייזר משדרג את כל הלוק, כאילו ישר, רגע, יש פה קצת יותר אור, שהלוק הרבה יותר שיקי, אין פשוט שדרוג, אין פה מה להגיד. אני אראה לכם את הלוק במראה. זה הלוק, שמתי את זה עם כפכפים חומות. וזה האוטפיט של היום, אני ממש עפה עליו. טוב, אז הלוק של היום, לבשתי את הגופייה הזו של סטודיו פאשה, גופייה פשוטה עם כתפיות דקות, אני ממש אוהבת את זה לקיץ, ולבשתי את המכנסיים האלו, הג'ינס בויפרנד הלבן, שכאילו מי שלא ראתה אותו בסטורי שלי, אז אני לא מבינה למה עדיין לא ראיתם אותו. אבל אני פשוט מאוהבת בו, בגזרה שלו, באיך שהוא יושב. מלא זמן חיפשתי ג'ינס בויפרנד לבן שישב יפה. ומצאתי בזרה, אהובתי. אז נראה לי שפשוט חיפשתי תירוץ לשים אותו. כי אני רק הולכת לזרה להחליף ג'קט, להחליף מידה. אז הלוק כל כך פשוט, אבל כל כך יפה בעיניי. זה הכי יפה שיש. כמה אני מתרגשת מ-1 עד 10 שסוף סוף אפשר להתלבש יפה. איזה כיף. אז אני עם התיק של קואוץ' כמו שאפשר לראות, ובואו נלך לראות את הלוק במראה. אז כן, זה הלוק, הכפכפים האלה, וואו, אני כל כך חורשת עליהם, קניתי אותם בקיץ שעבר ב-30 שקלים בחנות שקוראים לה קוקה, אני לא יודעת אם זה רשת או חנות מקומית, אני קניתי במעלות כשהייתי אצל ההורים שלי, הם סגרו את החנות שם, והכל היה ב-30-50 שקלים, ואני מצטערת כבר שלא לקחתי שני זוגות שיהיה לי, כי אתן יודעות כבר שאני לא יודעת לשים נעליים. בקיצור, אני גולשת מהנושא, זה הלוק, אני ממש אוהבת אותו, סוף סוף אפשר לשים חולצות קצרות ולא קר מדי, אז זה להיום, אנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. טוב, אז בדיוק חזרתי מהלימודים, כן, חזרנו לסדנאות מעשיות, יש לנו יום אחד בשבוע שאנחנו לומדים בעצם, בקבוצה של בערך 15 איש, ובבוקר היה מוקדם מדי, אז לא צילמתי לכן מה אני לובשת, אבל אני אראה לכן עכשיו. אז שמתי גופיית סבא לבנה של זרה שקניתי ממש עכשיו. שילבתי את זה עם ג'ינס בויפרנד של פול אנד בר, חגורה שחורה מאסוס וסנדלים שחורות שיתאימו ככה לחגורה. אני מתנצלת על הבלגן מאחורה, אבל שמתי תיק זמש כזה בצבע חום, כי זה ללימודים ורציתי משהו קליל, אז בעצם זה הלוק שלי. ממש פשוט ויפה, אתן כבר יודעות שזה הסגנון המועדף עליי, בייסיק, אבל לדעתי זה הכי יפה שיש. וזהו, זה הלוק להיום. אנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. אהובות. טוב, נראה לי שלא הולך להימאס לי מהבייסיקים האלה, הקיץ הקרוב. אני כאילו תמיד אהבתי את הבייסיקים, אבל הקיץ התאהבתי בזה מחדש. קניתי לי כבר כמה חדשות, הוצאתי מהארון מה שהיה לי משנים קודמות. אז באמת זה בייסיק של אורבניקה. יש להם תמיד מלא מלא בייסיקים במחירים הכי זולים שיש, ונראה לי שאני גם הולכת לקפוץ לשם, לקנות לי עוד כל מיני צבעים לקיץ, כי זה מהמם. הגזרה הזו כל כך יפה ומחמיאה. לבשתי את זה עם חצאית, חצאית משובצת שקניתי לפני מיליון שנה מאלי אקספרס, וזו רכישה כל כך מוצלחת, כי כל קיץ מחדש אני מתה על החצאית הזו. אפשר לראות שאני עם תיק של פורלה בצבע בז' קטן. ואומנם זה מה לבשתי השבוע, אבל אני אתעכב רגע על האודם שלי, כי בסרטון האחרון על סופר פארם היו מלא שאלות על השילוב הזה, והוא כל כך יפה, אני מבינה למה היו שאלות, אני גם התאהבתי בו. זה שילוב חדש שניסיתי, אז אני עם עיפרון שפתיים של איל מקיאז' בגוון טוסט, עם אודם של אופרה בגוון סאו פאולו. אז שילבתי את זה ביחד, וזה יוצר צבע ניודי ממש ממש יפה.
זהו, אז כן, זה הלוק, ואני אראה לכם את הנעליים. אני ממש אוהבת את הניטים האלה בקצה של הנעל, זה כזה דיטלס יפים, והם עלו גם ממש גרושים. טוב, אז זה הלוק, אני ממש אוהבת את מה שיצא. אפשר לראות ששילבתי גם צמיד של טיפני, שאני חושבת שממש מתאים פה. וכן, זה הלוק עם הנעליים. אני ממש ממש אוהבת אותו, האמת. אני חייבת לקנות מראה גדולה יותר, האמת שאמרתי לטל, שאולי נלך היום לאיקאה לקנות מראה גדולה. אני לא יכולה עם זה שרואים כאילו את כל הקירות פה. זה מעצבן אותי שלא רואים את החדר. אז כן, את כן. זהו, אז זה הלוק, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. טוב, אז איזה לוק אנחנו כבר? רביעי? חמישי? אני לא זוכרת, לא עוקבת. אבל כל כך כיף שאפשר להתלבש יפה, אני כאילו מתלהבת מזה עדיין. אז לבשתי חולצה של זרה בצבע שחור. היא כאילו טישרט, אבל אתן רואות את הטקסטורה של הפסים. אז האמת שאני חושבת שזה ממש מוסיף ויפה. ביחד עם זה לבשתי את הג'ינס בגזרת מאם של מנגו, שאתן יודעות כמה אני אוהבת אותו. החגורה של אסוס, שגם אני חורשת עליה, ובדיוק הזמנתי חגורה חדשה שאני מתה שתגיע כבר. ושמתי סנדלים שחורות עם אבזם בצבע כסוף שמתאים לחגורה. והאמת שבגלל זה גם שמתי את התיק הזה של גס. פחות יוצא לי לשים אותו בדרך כלל, אבל אתן רואות שזה כסוף פה. כל התיקים שלי זה עם זהב, וזה ממש הציק לי שגם בחגורה זה כסוף, גם בנעליים, ואז התיק זהב. אז שמתי את התיק הזה, ממש מתוק. וזה הלוק במראה. הנעליים. מקווה שאהבתן. ואני חושבת שאני אסיים את הסרטון הזה פה. אני מקווה שהתגעגעתן כמוני למה לבשתי השבוע. אני מתה על הסרטון הזה, כאילו, ממש. מקווה שנהנתן, מקווה שקיבלתן אולי ככה קצת השראה ללוקים. הכל פה באמת סופר פשוט, אפשר להשיג את זה במלא חנויות, הכל בייסיק. רק לדעת לשלב את זה כמו שצריך ויצא לכם לוק. מושלם. קיצר, אז מקווה שנהנתן. אם יש פה מישהי שבמקרה עדיין לא רשומה, אני יותר משמח שתירשמו, שתצטרפו למשפחה שלנו, וכמובן תקבלו עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש, שלא תפספסו. אני אוהבת אתכן, שולחת לכן מלא מלא נשיקות, לא לשכוח, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, וכמובן לספר לי איזה לוק הכי הכי אהבתן. אני, יש לי פייבוריט אחד בראש, ואני רוצה לשמוע אם אנחנו חושבות אותו דבר, אז תגיבו לי למטה מה הכי אהבתן. שולחת לכן מלא נשיקות, ביי ביי.